יאללה, עכשיו אני מצלם. כולם, 3, 4, עד שהוא כאן יוצאת. כולם להסתכל על סבא. הגיעה הרכבת. זהו. בא, לך תמשיך איתה, תעשי לי עיניים. מישהו מביא עליי פלוץ. היא עשתה כולם עליינים, תראו לשפה ותקפיצו עליו, מה אומר? לא, יפלו. כן, כנראה שהיא פחדה. יאללה, מה עכשיו? על אלון. מה זה? מי רוצה על אלון? עומר. תקפוץ, דניאל.